כך נראה ההישג המפתיע של השמאל בבחירות לפרלמנט הצרפתי. צהלות שמחה, סיסמאות לשחרור פלסטין, מאגרים מוחזים בדגלים של מדינות זרות וקריאות למהפך, דקות לאחר שנשמעו לראשונה תוצאות המדגמים הראשונים אתמול, שטלטלו את האומה הצרפתית. Il est 20h et c'est une surprise colossale ce soir puisque d'après la projection de notre institut ELAB, c'est le nouveau front populaire. בניגוד לתחזיות המוקדמות, בייחוד מפלגות השמאל לחזית העממית החדשה, רשמו הישג וגרפו את מספר המושבים הגבוה ביותר, 182. אחריהם הגוש הנשיאותי של מקרו עם 158 כיסאות, ובמקום השלישי, סיעת הימין, הייחוד הלאומי של מרין לפן וז'ורדן ברדלה, שרק לפני שבוע סומנה כמנצחת הגדולה והוודאית. Ce soir, ces accords électoraux jettent la France dans les bras de l'extrême gauche de Jean-Luc Mélenchon. Ce soir, en assumant délibérément de paralyser nos institutions, Emmanuel Macron n'a pas simplement poussé le pays vers l'incertitude et l'instabilité. השבוע שחלף בין הסיבוב הראשון לשני היה גורלי. המחנה של הנשיא המכהן עמנואל מקרו יצר גוש חוסם יחד עם השמאל, במטרה למנוע מנציגי האיחוד הלאומי במחוזות השונים להיבחר. Dès le début de cette campagne, j'ai alerté sur trois risques. Le risque d'une majorité absolue dominée par la France insoumise, le risque d'une majorité absolue dominée par le Rassemblement national et le risque d'une disparition du mouvement qui incarne nos idées et nos valeurs. Ces trois risques aujourd'hui ont été écartés par les Français. De discipline de combat. שיתוף הפעולה בין המרכז הליברלי לשמאל המתון הצליח מעל המצופה. האיחוד הלאומי אומנם זכה במספר הקולות הגבוה ביותר, אך בעקבות הברית נגדו, ההצבעות לא התרגמו למושבים. בינתיים, בשמאל הקיצוני, שלא התחזק בבחירות גם הוא, חגגו את ההישג הלא צפוי. l'état de Palestine puisque نمشيخ لفول كبن خزق את היחסים שבין צרפת לבין ישראל. גם בגזרת נציג הצרפתים שחיים בישראל ובמדינות השכנות נרשמה הפתעה, כשמאיר חביב והמקורב לנתניהו הודח מהשפה הלאומית אחרי יותר מעשור והפסיד למועמדת המחנה הנשיאותי קרולין ידן. רחובות הסוערים של צרפת בלילה האחרון מסמלים את העתיד הפוליטי הלא יציב והלא ברור של הרפובליקה. ראש הממשלה גבריאל אטל הודיע על התפטרותו, אבל בהיעדר רוב לשום מחנה פוליטי, האפשרות שממשלת מיעוט תמשיך לשלוט בצרפת קיימת, כשבמקביל נשמעות קריאות להקמת ממשלה רפובליקנית שתימתח מהעשייה הסוציאליסטית משמאל עד לרפובליקנית מימין. בין כה וכה נראה שבצרפת מבינים שהקרב האמיתי בין הימין לשמאל לא הוכרע הפעם, אלא רק נדחה עד לבחירות לנשיאות בשנת 2027.